השנה אחת הסטודנטיות בקורס לכתיבה אקדמית ניגשה אליי אחרי השיעור וסיפרה לי שהיא באה מעיר בדרום ושבשביעי לאוקטובר מחבלים נכנסו לרחוב שלה. היא הסבירה לי שהיא מתקשה לדבר או להשתתף בשיעור ושהיא מרגישה חרדה קשה. היה לי ברור שההרגשות שהיא הביעה נבעו מהחוויות הקשות שהיא עברה ושהיא סטודנטית מוכשרת מאוד ובעלת יכולת טובה באנגלית. התחלנו לעבוד ביחד על ניתוחים של שירים. בחרתי שירים שידגישו לפניה את העוצמה האישית שלה. העבודה עם הסטודנטית הזכירה לי ששיר או כל טקסט ספרותי יכול להוות מענה למצוקה ושיכול באופן אמיתי ומוחשי לשמש משענת. סטודנט כתב במשוב שיש לי חוש הומור. זה שימח אותי מאוד. התזכורת הקטנה הזאת שאפשר ללמד מתוך כלילות, לקחת את עצמי ואת התכנים פחות ברצינות, ובעיקר ללמד מתוך הנאה גדולה ומתוך שמחה.